בסוף שבוע שעבר מתוך ה... מה שדיברנו התעורר שאלה נזכיר את השאלה ונתחיל את השיעור בתשובה לשאלה השאלה הייתה, כתוב בגמרא בשתי מקומות, כתוב בגמרא במסכת ברכות ובמסכת סנהדרין הגמרא אומרת במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים מה הכוונה היא שמעלת ומדרגה הרוחנית של בעלי תשובה יותר גבוהה מצדיקים גמורים. זה הכוונה של הדברים. ויש בסנהדרין רש"י כותב על הגמרא הזאת, רש"י אומר, בלשון של רש"י שם, מה זה המעלה של הבעלי תשובה? כך אומר רש"י, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. לשון מאוד מיוחדת של רש"י הדבר הזה. ואז התעורה השאלה האם בעל תשובה בדור שלנו, ברוך השם, זה, רואים שזו מעלה מאוד גדולה, האם אנחנו יותר גדולים לפי הגמרא הזאת, האם אנחנו יותר גדולים מאברהם, יצחק ויעקב, יכול להיות כזה דבר שמשה רבנו לא עומד במדרגה שלנו? איך זה מסתדר? אז אמנם אמרו כל מיני תשובות ותירוצים שחלקם גם הכיוון נכון, אבל באמת בעומק הדבר עדיין זה לא, מי, לא מיישב את מה שכתוב בגמרא. בגמרא כתוב שבמקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים אז איך זה מסתדר מן הסתם אנחנו לא במדרגה של משה רבנו מן הסתם זה ככה מסתבר כולנו מרגישים את זה בהרגשת הלב ובהבנה שזה לא לזאת הכוונה של הגמרא אבל הגמרא אומרת את זה אז איך נסביר את דברי הגמרא עם ההרגשה שלנו כדי לענות על השאלה הזאת נגיד נעשה קצת הקדמה נעשה הקדמה כי באמת יש בזה יסוד, יסודות עמוקים בדבר הזה, בתשובה לשאלה הזאת יש יסודות עמוקים. רבנו סיפר, אחד מהסיפורי המעשיות שרבנו סיפר זה נקרא הסיפורים שאחרי הסיפורי מעשיות. הוא סיפר כמה סיפורים קצרים ואחד מהם זה סיפור מאוד קצר, אבל הסיפור הזה דווקא תפס הרבה מאוד גם אצל אנשים שמאוד רחוקים מתורה ומצוות, אפילו גויים, לומדים את הסיפור הזה ומרגישים שיש בזה הרבה הרבה משמעויות עמוקות בסיפורה, בסיפור הזה. הסיפור הוא המעשה מאינדיק. אינדיק זה תרנגול הודו. מעשה מבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו. הסיפור הוא כך, שיום אחד הבן מלך קם בבוקר עם השגה חדשה. עכשיו הוא השיג בלילה, קיבל השגה חדשה, הוא לא בן מלך, הוא תרנגול הודו. הוא בא ואמר לכולם, אני אשמה, עכשיו, מעכשיו תדעו לכם אני תרנגול הודו, אני לא בן מלך. מה זה אומר? זאת אומרת שאני לא הולך עם בגדים. אני לא אוכל מאכל של בני אדם ותרנגול הודו בדרך כלל אם הוא נכנס לתוך החדר ונניח שמסכימים שהוא יאכל איפה הוא יאכל אז הוא אמר אני אוכל מתחת לשולחן תביאו לי זרונים כמו, שאתה, כמו שתרנגול הודו אוכל אני אשב מתחת לשולחן ואני, ואני, אוכל, וכך, ואני אוכל זרונים וכך הוא עשה הוריד את הבגדים וישב מתחת לשולחן וביקש זרונים לאכול באו כמובן כל, כל הרופאים החכמים הפסיכולוגים הפסיכיאטרים כולם באו אל הזה באו אל הבן מלך אמרו לו תשמע אתה אתה לא אתה לא תרנגולודו זה טעות זה לא יכול להיות אמר להם אני אגיד לכם מחילה ממכם אתם לא מבינים אותי אין לכם משגה בי אתם לא משיגים מי אני אני אומר לכם אני יודע בו, בוודאות ובבירור אני תרנגול תרנגולודו ניסו לדבר איתו כמה שניסו לדבר איתו אף אחד לא הצליח לשכנע אותו הוא בשלו הוא תרנגול תרנגולודו עד שיום אחד בא חכם אל המלך ואמר למלך כבוד המלך בבקשה תשאירו אותי איתו לבד אני רוצה להישאר איתו לבד המלך כבר היה מיואש כבר לא היה אכפת לו כלום השאיר את החכם עם הבן, עם הבן שלו לבד מה עשה החכם? הוריד את הבגדים התיישב מתחת לשולחן שאל אותו הבן מלך את החכם מי אתה? אמר לו אני תרנגול הודו אמר לו אמר הבן מלך סוף כל סוף יש לי חבר עד עכשיו כולם רק עושים לי כפייה דתית או כפייה אנושית אומרים שאני בן אדם שאני לא תרנגול הודו הם לא מבינים אותי סוף כל סוף יש לי חבר והתחילו זהו עכשיו זה הם חברים אחרי כמה זמן החכם ביקש שיביאו לו חולצה לבש חולצה שאל אותו הבן מלך את החכם אומר מה זה אמר לו החכם איפה כתוב איפה כתוב שתרנגול הודו לא יכול ללבוש חולצה? חשב הבן מלך, אמר באמת, אין כזה כלל. אז הוא גם ביקש חולצה. עבר עוד כמה עזר, אז הוא ביקש מכנסיים. שאל אותו הבן מלך את החכם, מה זה? אמר, מה, איפה כתוב שתרנגול הודו לא יכול ללבוש מכנסיים? חשב חשב, התרנגול הודו, חשב, הבן מלך, אמר, נכון, לא כתוב בשום מקום. אז הוא גם ביקש מכנסיים. הוא תרנגול הודו עם חולצה ועם מה הבעיה? לאחר מכן ביקש הבן מלך, החכם ביקש שיביאו כיסא, הביאו כיסא, הוא התיישב והתחיל לאכול זרעונים על השולחן, שאל אותו מתחת לשולחן הבן מלך, את החכם, מה זה? אמר איפה כתוב, יש איזה חוק כלל בבריאה שתרנגול הוא לא יכול לאכול על כיסא? הבן מלך עכשיו, אמר נכון הוא צודק, הוא צודק באמת יכול, לזה. וביקש גם כיסא, התיישב על הכיסא, אומר הבנו, וכך ריפא אותו וכך ייפה אותו, החזיר אותו לדעתו, שבאמת הוא בן מלך והוא לא טרניגולודו. עד כאן זה הסיפור, הסיפור הוא קצר. ידוע, הרבה, כמעט היום, כמעט כל האנשים שעוסקים בעזרה, בטיפול נפשי לזולת, לזולת, אם זה, אם זה דרך האוניברסיטאות, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, אם זה בכל מיני גורמים או גופים אחרים, יש היום כזה דבר שנקרא הרבה מטפלים רגשיים וכן הלאה. כולם מרגישים שבסיפור הזה יש יסודות ריפוי מאוד גדולות. הרבה, מה, אני אישית יודע, שהרבה לומדים את הסיפור הזה כי הם מרגישים שבסיפור הזה יש יסודות של ריפוי. אבל באמת, מה היסודות? זה קודם כל זה נכון, זה באמת נכון, אבל מה היסודות? לפני שבועיים נפגשתי עם קבוצה של מטפלים מאוד בכירה ואמרתי להם תסבירו לי מה אתם הבנתם מהסיפור? מה הבנתם מהסיפור? ברוך אתה אדוני, חלם שחרר. בדרך כלל, בדרך כלל המטפלים לומדים מהסיפור הזה שכדי לעזור למישהו חייבים להבין אותו ולהזדהות איתו. חייבים להזדהות עם המקום שלו. והם באמת אמרו לי את התשובה הזאת. אני יודע כבר שנים שזה מה שהם אומרים. ככה הם ככה לומדים. אמרתי להם, מה זאת אומרת? אתם אומרים שהחכם הוא מרמז פה על בן אדם שבא לעזור ולטפל ואילו הבן מנה שחושב שהוא תרנגול הודו זה בן אדם שבא לבקש עזרה אז כדי לעזור לו החכם כדי לעזור לו החכם צריך להגיד הרי אני מזדהה עם המטופל שלי אני מבין אותו אני משתתף איתו בצערו ובכאבו וזה הנקרא שהחכם אמר שהוא תרנגול הודו אמרו לי בפסטות כן אז אומנם יש יש איזה צד שזה באמת נכון אבל עדיין זה רחוק מעומק עומק מה שכוונת רבנו כי רבנו פה אומר דבר מאוד מאוד עמוק רבנו מרמז בסיפור הזה על נקודה מאוד עמוקה שלמעשה העבודה הזאתי הסיפור הזה הוא מלמד על יסוד יסוד מאוד עמוק בכל עבודת הצדיקים כל עבודת הצדיקים האמיתיים זה נרמז בסיפור הזה ונסביר קצת נפתח קצת את, ה, את, ה, את העניין הזה את הנקודה הזאת הבן מלך שהוא חושב שהוא, חושב שהוא תרנגול הודו למעשה זה אנחנו זה כשאדם רחוק מהקדוש ברוך הוא זה בן מלך שהוא חושב שהוא, שהוא תרנגול הודו זה משל מה הנמשל? הנמשל הוא שמכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ברוך הוא נתן לכל יהודי נשמה אלוקית חלק אלוה, אלוה, מ, אלוה מלמעלה ואנחנו אומרים בבוקר כל בוקר אנחנו אומרים אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא אלוהי נשמה שנתת בי תהורי וכולי אתה וראתה אתה יצרת, זה נשמה אלוקית. כשאדם זוכה להתחבר עם הנשמה האלוקית, כשאדם זוכה להתחבר עם הנשמה האלוקית, משהו קרה שם בזה? <שאדם> נהיה מאוד חזק. כשאדם זוכה להתחבר, להאיר בתוכו את הנשמה האלוקית, האדם חי במקום אחר לגמרי החיות השמחה החוכמה התענוג של האדם זה, זה בחינת גן עדן שאדם מתחבר עם הנשמה האלוקית אבל בעולם הזה זה בשביל העבודה בשביל הבחירה שלנו שזה, על הנקודה הזאת רבנו אמר שאם אדם ירגיש את התענוג שיש בלימוד התורה או בתפילה אדם ירגיש את זה בעולם הזה הוא לא יוכל לחיות פה אם נרגיש את עצם התענוג לא נוכל, לי, לא נוכל לי, להסכים להישאר בעולם הזה מרוב הרצונות והכיסופים של הנשמה. באמת יש תענוגים, יש חיים אחרים לגמרי וזה נקרא החיים שמאירה בתוכנו הנשמה האלוקית. אנחנו, כל יהודי נברא בוודאי בשביל לחיות את הנשמה האלוקית, לא בשביל לא דבר אחר, זה התכלית של הכל, לא נברא אדם, או כמו שכתב המסירת ישרים, לא נברא אדם אלא להתהדג על סביב השכינה אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שבעולם הזה יהיה ניסיון, יהיה בחירה, יהיה עבודה, לשם כך הוא ברא גם מציאות אחרת, כי אנחנו מתמודדים בתוך מציאות. המציאות האחרת זה שהעולם הזה מציע לנו את החיות שלו, את התענוגים שלו, את העיסוק שלו, ורוצה להכניס אותנו לתוך המציאות הזאת. אנחנו כולנו מכירים את זה. יש תאוות ממון. אדם ידוע שבעולם הזה יכול לעבור 120 שנה וכל ה כל, כל המחשבה שלו, כל ההרגשה שלו, כל החיות שלו תהיה רק לפי הדולרים שהוא מקבל. זה, הוא קם בבוקר, ב אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שיש בעולם, מיד הוא מקבל מהזה, זה, מה... דרך הגוגל, איזה מטבע חזקה היום? הוא אומר, הוא בפרט עם הדולר. אם היום זה הדולר, הוא בפרט עם הדולר. או עם היורו, או בפרט עם היורו. יש אדם שכל החיות שלו זה רק כמה ממון שיש לו. או לצד אחר, גם כן סעיף של זה. זה. סיפרתי, לפני הרבה הרבה מאוד שנים, לפני 36-7 שנים הייתי באנגליה. עכשיו אני מטבעי קצת סקרן, רציתי לראות איך האנגלים חיים. אז ראיתי שם, דבר מאוד מעניין, הייתי באיזה שכונה אנגלית מאוד טיפוסית בלונדון, וכל שלושה בתים יש שם כזה מועדון, שהם כולם מת מתכנסים שם בערב. אז הסת הסתכלתי מאיפה... מה מעניין אותם, מה החיות שלהם, מה, מה ההתעניינות שלהם, ושמתי לב דבר מעניין. כל החיות שלהם זה מיום ראשון ליום ראשון, לכן זה היום הקדוש, זה, מיום ראשון ליום ראשון. אם הקבוצת כדורגל שלהם ניצחה, שבוע של גדלות המוחין. אורות אינסופיים, גם תלוי בניצחון, אם זה ניצחון משמעותי, זה, הם, הם ממש באצילות. תיקו, ככה זה פרווה, לא, בסדר, לא, לא חשוך ולא אור. אבל אם הקבוצה שלהם הפסידה, באותו שבוע, אם אפשר להימנע מלהיכנס לשכונה הזאת, בפרט בשעות הערב שותים בירה אז זה עדיף זה קטנות, צמצום המוחין, מריבות, מחלוקות כולם מצומצמים זה, זה נקרא השורש של החיות שלהם זה עכשיו אם הקבוצת כדורגל שלהם ניצחה או, או הפסידה יש חיות של העולם הזה יש כאלה שיש להם כזה שיגעון אולי בכל לא מקומות בארץ שיש את זה עוגות קצפת הוא יש לו עוגת קצפת הוא בבחינת... זה מה שאנחנו אומרים שהביאתי עוגת קצפת לנגדי תמיד. יש עוגת קצפת, הוא חי עכשיו בעננים. אם אין אז הוא בתסכולים, הוא מסתובב בעיר, בלילות, מחפש. כל אחד, העולם הזה הוא מפתה. העולם הזה מפתה, מבלבל, מטעה אותנו, נותן לנו חיות שלו. ברגע שאדם יהודי שיכול לחיות גם בעולם הזה בגן עדן, הכוונה להאיר בתוכנו, להאיר את הנשמה האלוקית. שזה אור אלוקי, שזה תענוג אינסופי, על זה דוד המלך אומר בתהילים: "אחת שאלתי אותה אבקש שיפתי בבית השם כל ימי חיי ולחזות בנועם השם, יש כזה דבר שנקרא נועם השם, דוד המלך הבין והשיג שזה התכלית של הכל. אז השעדה, מצד הנשמה האלוקית זה המקום שלנו. אז זה נקרא הבן מלך. כשהבן מלך יודע שהוא בן מלך, הרבנו מתכוון שהנשמה האלוקית מאירה בתוכנו. אבל בשעה, בשעה שאנחנו נופלים לדמיונות העולם הזה, אז מה זה דמיונות העולם הזה? אנחנו לוקחים איזשהו תכלית אחת, אולי שתיים, אולי עד שלוש בדרך כלל, הופכים אותם להיות עיקר החיים, והאדם יכול כל החיים שלו להסתובב ולרדוף אחרי התאווה הזאת, אחרי הדמיון הזה, הוא חושב שאם הוא יהיה סגן ראש הממשלה, שם זה הגן עדן, מי שנמצא בממשלה הוא חי בגן עדן, או איזה כבוד וכן הלאה. או מיליון דולר בעובר ושב יש כל מיני <coughs> מציאויות שהאדם אנחנו נתפסים אליהם כי זה המלחמה זה העבודה שלנו נתפסים למקום הזה וה, ואם נדבר עם בן אדם שנמצא במקום הזה והוא יגיד לנו הוא יסביר לנו זה תכלית החיים לא נברא לא נברא אדם אלא להרוויח הרבה כסף לא נברא אדם אלא לאכול הרבה עוגות קצפת יש כאלה שהם מרגישים ש מוסרים את הנפש במרדף אחרי כל זה. אז זה הבן מלך שהוא לא יודע שהוא בן מלך. מה זה הוא לא יודע שהוא לא בן מלך? הוא לא מחובר ולא מקבל שום הערה והתנוצצות מצד הנשמה האלוקית. אז זה בעצם שכחה. במקום הזה הנפלה שכחה לאדם שהוא בכלל לא יודע, בכלל הוא לא יודע מי הוא באמת ואז מה הוא חושב? הוא חושב שהתכלית של החיים זה פה באיזה משימות בא, בעולם הזה שהקבוצת כדורגל שלו תיקח את האליפות או שיהיה לו מיליון דולר בעובר ומשב זה הבן מלך בסיפור, במשל של רבנו זה הבן מלך שהוא חושב שתרנגול הודו שהוא נפל לכאלה טעויות, לכאלה דמיונות, לבלבולים של העולם הזה הוא לקח את העולם הזה כתכלית הכל את נקודת הפנימיות, הנשמה האלוקית שלו הוא שם בצד הרבה פעמים זה גם באונס, בדור שלנו אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו דוחקים הצידה את כל הבחירה של הנשמה האלוקית והאדם עכשיו מתרכז, מתמקד בתרנגול הודו, התח... העולם הזה זה התכלית, זה עומק דברי רבנו שאומר שהבן מלך חושב שהוא תרנגול הודו, פירוש הדבר שנפלה שכחה על הבן מלך, הבן מלך האמיתי זה האדם היהודי, זה כל אחד מאיתנו יש לו נשמה אלוקית, חלק אלוקא ממעל האדם שכח בכלל מיהו ומהו, הוא. הוא שכח בכלל את, המ, את המציאות שלו, האדם שכח את המציאות שלו, ואז במקום הזה באים ואומרים לבן אדם תדע לך אתה לא תרנגול לא הודו, התכלית של החיים זה לא מיליון דולר בבנק, זה לא לאכול עוגות קצפת, יש תכלית אחרת לגמרי, מהי התכלית האחרת? אתה, אתה בן מלך, אתה חלק אלוקה ממעל, לך תתבודד, אדם כזה שהוא נמצא בתוך מציאות העולם הזה אתה אומר לו, לא, בתוך מציאות העולם הזה אתה אומר לו, לך עכשיו, לך עכשיו ותתבודד, הוא מסתכל עליך, הרבינו אומר, בסיפורי מעשיות, והיה בעיניהם כמשוגע, אומר, מה, מה, על מה אתה מדבר? עכשיו אני יש לי עסקה, בעסקה הזאת אם היא הולכת טוב אני סוגר 25 אלף דולר, אתה אומר לי ללכת, רוצה לעשות התבודדות? נפלת על הראש? מה זה, זה הפקרות של החיים הדבר הזה, ובמי אנחנו בוטחים, במי אנחנו מאמינים, אמרנו, זה גם ידוע מה, מה כתוב על הדולר? In God we trust, באלוקים אנחנו בוטחים, איזה אלוקים אתה בוטחים? מי שהיה בשנים האחרונות באמריקה יודע את זה, באיזה אלוקים הם בוטחים? בדולר עצמו, זה האלוקים שלהם, לא, לא סתם הם כתבו את זה על הדולר, יש עכשיו הרבה דולרים, ברוך השם, יש לנו ביטחון, הכל בסדר, אין, אז ברור, אנחנו מחפר עוון, הבן אדם מרגיש אבוד, לבוא להגיד לבן אדם במצב הזה, חבל, תראה, זה לא התכלית, לאסוף כסף, תתחיל להתבודד, תלמד, תקח, תעשה שיעורי תורה, תדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל נאמר בסיפורי מעשיות, שאדם חושב שהוא תרנגול הודו, היה ביניהם כמשוגע, זה דברים של שיגעון, מי עושה כאלה דברים? מי מבזבז את החיים? יש כאלה אנשים שמפחדים שאם חס ושלום, אם יפסיקו רגע בעסקים וילכו להתבודד, או ילכו להתפלל למניין, או איזשהו תורה, יתבעו אותם בשמיים על זה. איך ביטלתם את הזמן? הייתם יכולים להרוויח עוד וביטלתם זמן, זה היה מה שכתוב, שהאמריקאים, יש שאלה בכלל גדולה, מה מהות הזמן? לאמריקאים יש תשובה מאוד ברורה ממהות הזמן. time is money. זה, המהות הזמן זה לעשות כסף, זה, זה כל המהות של הזמן, כשאדם נמצא בתוך המציאות הזאת, זה מאוד קשה לבוא ולהגיד לבן אדם עכשיו, לדבר איתו על תכלית אחרת לגמרי. קשה מאוד. כל החכמים שבאו ואמרו לבן מלך, אתה, אתה, אתה לא תרנגול הודו, אתה בן אדם, אומר רבנו פה דבר מאוד עמוק, אם אתה בא מצד השכל שלך, בא עכשיו רב חשוב, צדיק, ואומר ליהודי כזה, תשמע, אתה לא תרנגול הודו, התכלית של החיים זה לא להיות במסיבת טבע בנפאל, התכלית של החיים זה לא להרוויח מיליון דולר בעובר ושער, הוא בא וידבר איתו את הדברים האלה, הוא ידבר איתו שכלית, הוא יודע, הצדיק יודע. הרי הוא, כן, ברוך השם, כן זכה, יש לו נשמה אלוקית, הוא מירה בו, הוא יודע את זה, הוא בא לדבר את זה. לא נוכל לקבל את הדיבורים שלו בשום פנים ואופן. מדוע? כי השכל שלו מדבר עם השכל, השכל שלנו, אבל השכל שלנו לא נמצא במקום שלו בכלל. הרי בכלל יש לנו עולם אחר לגמרי. אי אפשר לדבר עם בן אדם במקום הזה. זה היו כל החכמים והרופאים שבאו לדבר עם התרנגול הודו, ושכלית הם באו להסביר לו שכלית הם באו להסביר לו לא תשמע אתה לא תרנגולודו לא אתה בן מלך יש חיים אחרים הוא אומר מה חיים אחרים אני רוצה אני, אני אראה לך אתה יודע מה זה שהקבוצה של הכדורגל שלי מנצחת אתה יודע איזה אורות מי יכול לתת לי כאלה אורות כזה חיות אומר, אתה, מה, אתה, אם, אם למשל זה שבא לדבר איתו הוא גם יודע קבלה אמר לו לא תשמע יש עולמות רוחניים יש עולם העשייה, יצירה בריאה אצילות הוא אומר לו ישר, הקבוצה שלי מנצחת אני בעולם האצילות, איך עולים לעולם האצילות? הקבוצה שלי מנצחת אני בעולם האצילות. יש כאלה שאומרים שיש איזה כדור קטן שמעלה יותר מהר לעולם האצילות, יותר קל, עושים מסעות בעולמות, אז יש, יש כל מיני הבנות איך עולים לעולמות. האדם שנמצא במקום הזה, האדם שנמצא במקום הזה, לא יכול, לא יכול בשום פנים ואופן לקבל שום רעיון שכלי שום דעת אמיתית זה, זה מסכים כאלה שאדם כבר לא יכול לקבל ואז בא החכם האמיתי החכם האמיתי שהוא יתיישב מתחת לשולחן מתחת לשולחן ומתחיל לדבר עם הבן מלך שהוא חושב שהוא תרנגול הודו זה עבודה אחרת לגמרי זה מציאות אחרת לגמרי החכם האמיתי יודע יכול להרגיש ולחוות את מציאות הבן מלך שהוא חושב שהוא תרנגול הודו ומשם הוא יכול לדבר איתו אבל פה מתעוררת השאלה פה מתעוררת שאלה גדולה אנחנו מבינים שהחכם האמיתי אנחנו התרנגול הודו הדור שלנו זה תרנגול הודו ואנחנו רואים שיש הרבה חכמים וצדיקים שמדברים איתנו ולא מתקבל על ליבנו אבל רואים ברוך השם רואים פלא גדול רבנו מדבר עם הדור הזה והדור הזה מקבל את דברי רבנו איך רבנו יכול לדבר איתנו רבנו וצדיקים שמבינים אותנו יורדים למקום שלנו מבינים אותנו ואנחנו מקבלים את זה מדוע הדיבורים שלהם כן מתקבלים ואנחנו מרגישים שהם באמת מבינים אותנו שזה החכם האמיתי שידע ויכל לרדת מתחת לשולחן לדבר עם, ה, עם הבן מלך שהוא תרנגול תרנגולודו ואחרים לא מה ההבדל בין זה לבין זה בין החכמים שלא דיברו שלא יכלו לה, להעיר לבן מלך שעושה שהוא תרנגולודו לבין החכם האמיתי שכן העיר לו ירד מתחת לשולחן ודיבר איתו מה ההבדל המהותי בעומק הדבר מה עושה בין זה לזה ראיתי בספרים הקדושים כתוב הסבר נפלא מאוד על העניין הזה. יש חכמים, אצל הצדיקים והחכמים יש שתי מדרגות ושתי מהויות שונות לגמרי. יש שתי עבודות של הצדיקים שהן מאוד שונות במהותם. יש צדיקים שברוך השם זכו, למדו, נולדו במקום של קדושה, כל החיים שלהם היו בתוך תורה ומצוות, כל ה... בתוך המציאות שלהם בנו חומות וגדרים הם לא מכירים בכלל את היצר רע. מה זאת אומרת לא מכירים? יודעים שיש יצר רע בעולם, אבל היצר הרע, בפרט היצר רע שלנו, של הדור שלנו, רחוק מהם לגמרי. מדוע? כי הם נמצאים, הם גד... חיו, נולדו, גדלו בתוך מציאות של קדושה ושמירה. אבל יש... אבל יש צדיקים ממהות אחרת לגמרי. יש לכל אדם, כל אדם, גם לצדיק הגדול ביותר, יש בתוך פנימיות הלב ופנימיות הנפש שלו יצר רע גדול. לכל אדם יש יצר רע גדול מאוד. אפילו לצדיקים גדולים, אדרבה, הגמרא אומרת, ככל שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, גם לצדיקים גדולים יש יצר רע. אבל אם יש להם, להם יצר רע גדול, למה הם נקראים צדיקים גדולים? מכיוון שהם לא נותנים ליצר רע לשלוט עליהם, הם שולטים על היצר רע. זה לא שאין להם יצר רע, יש להם יצר רע יש להם יצר רע, אבל הם שולטים על היצר הרע הזה. יש צדיקים שעבודתם להרחיק את היצר הרע מגבולם, אז לכן הם לא חיים בכלל בקשר עם היצר הרע. אבל יש צדיקים יותר גדולים שלומדים להכיר את היצר רע שלהם, והם רואים, הם מזהים בתוך, בתוך עצמם, בתוך נפשם, איך יש להם את כל היצר רע של כל הדור. הם לא חוטאים ביצר רע הזה, אבל הם רואים שיש להם את היצר הרע הזה. וככל שהצדיק הוא יותר גדול ככה הוא רואה שיש לו יצרה יותר גדול עד כמה? עד שיש צדיק כזה שיש לו את היצרה של כל הדור כולו הוא רואה אין עבירה אחת בדור אין תאווה אחת בדור שהוא לא מזהה שגם לו יש את הדבר הזה אומר יש ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ כותב פרי הארץ משה רבנו היה כנגד כל עם ישראל לכן היה לו את היצרה של, של כולם כנגד עם ישראל והוא אומר כל מה שבלעם עשה במעשה היה עובר במחשבתו של משה רבנו לחשוב להתבונן בזה זה דבר נורא בלעם בלעם בדור שלנו גם היה חידוש גדול מאוד בלעם גם, גם בדור שלנו בלעם היה חידוש זה אנחנו עוד לא שמענו על מישהו שבא לאתון שלו זה עוד לא זה עוד דבר שעוד לא שמענו הגמרא ידוע גמרא המדרש חז"ל אומרים הבלעם בא לאתון שלו יש בזה סוד הוא כיוון לעשות טומאות נוראיות הוא כיוון בדבר הזה בלעם בא לאתון שלו אומר פרי הארץ כל מה שבלעם עשה במעשה עבר במחשבה של משה רבנו זה דבר נורא מאוד לה, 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 להגיד כזה דבר איזה, איזה, איזה ניסיונות איזה דברים עברו במחשבה של משה רבנו משה רבנו זה הצדיק האמת מצד אחד מצד אחד הוא, הוא צדיק כי המחשבה הזאת לא באה לידי פו, ב, ב, בפועל היא לא באה לידי מעשה הוא נלחם בזה בכל כוחותיו אז הוא דחה את המחשבה הזאת אז מצד זה הוא צדיק אבל מצד שני הוא גם נקרא בעל תשובה. למה הוא נקרא בעל תשובה? מכיוון שיש לו בעומק הלב כזה ענווה ושפלות שהוא יודע, אומר פרי הארץ, משה רבנו יודע למה אני עכשיו עליתי להר סיני, הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, נתתי תורה לכל עם ישראל ואילו ראובן היה הולך למועדונים. למה אני עליתי להר סיני והוא הולך למועדונים? גם הוא מזהה בתוכו, משה רבנו מזהה בתוכו שגם לא יש את היצרה הזה אם יש לו את העץ הרע הזה אז מה ההבדל ביני לבינו? למה הוא הולך ואני לא הולך? אומר פרי הארץ, הקושייה הזאת, למה הוא עלה להר סיני לקבל את התורה והקדוש ברוך הוא מדבר איתו? וראובן הלך, וראובן הלך לעומת זאת למועדונים, את הקושייה, למה זה כך? גם, גם משה רבנו לא יודע למה זה כך. משה רבנו אומר, השם זה רק אתה עשית את זה. אם אתה לא היית שומר עליי, אני יודע, אני, אני רואה, עובר לי במחשבה מה הייתי יכול להיות, באיזה מקום הייתי יכול להיות. ואז, ואז הוא מבין, אומר פרי הארץ, הצדיק הגדול ביותר מבין שבאמת במהות הפנימית אין הבדל בינו לבין היהודי הכי גרוע. ומה שאני עכשיו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתי ואני מוסר תורה לעם ישראל, ואילו היהודי הזה עכשיו הולך לפאבים זה רק מצד ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא לא היה שומר עליי היינו מתחלפים. הוא היה, הוא היה שולחים אותו מהפאב להר סיני לקבל את התורה ועדיין הייתי הולך לפאב. אז הוא רואה שאין הבדל באמת בעומק הדבר אין הבדל בינו לבין כל יהודי הוא רואה שאין באמת הבדל בינו לבין כל יהודי רק מה מצד ההשגחה וההנהגה של, של הקדוש ברוך הוא שמנהיג אותם אותי הקדוש ברוך הוא שומר אומר הצדיק ואותו הוא לא שומר אבל אם, אם זה היה הפוך אז אני הייתי שם ואני, והיינו מתחלפים בתפקידים אומר פרי הארץ הזה יסוד נפלא ועמוק מאוד אומר, זה, זה אחד החידושים הכי גדולים בחסידות היסוד שאומר פרי הארץ ובזה הצדיק מתקשר עם כל נשמות ישראל באהבה אינסופית אי אי מצד מה שהוא יודע שאין הבדל בינו לבין היהודי הכי גרוע אין הבדל מצד עצמו זה רק מצד ההשגרה של הקדוש ברוך הוא אני לא טוב ממנו הצד... משה רבנו אומר אני לא טוב מאף אחד אני, אני בדיוק כמוהם אדרבה אם הקדוש ברוך הוא לא שלח אותי לשם, כנראה שאני כזאת נשמה גרועה, שיודע אם הייתי שולח משם, גם לא היו יכולים להחזיר אותי. את ראובן שלח לשם, עוד יכולים להחזיר. אז ראובן יותר טוב ממני במה, במה, במהות שלו. אומר פרי ארץ, ככה צדיק מרגיש. ולכן, שצדיק הזה מדבר איתנו, הוא מדבר איתנו ממקום אחר לגמרי, ממקום פנימי אחר לגמרי. הוא מבין אותנו לא כאילו, הוא לא משחק שהוא מבין אותנו. אלא הוא מבין אותנו במהות, במהות הפנימית שלנו, הוא מבין אותנו. אומר, זה מה שפרי הארץ ורבינו אומרים, פה, אומרים פה דבר נפלא. כשיש כזה יסוד אצל הצדיק, הצדיק מתחבר ומתקשר עם כל הנשמות. יש פה חיבור וקישור אמיתי ופנימי של כל הנשמות, וכשהוא עולה, הוא מעלה את כל עם ישראל איתו. זה הסוד של הבן, המלך, החכם, שישב מתחת לשולחן ואמר לתרנגולודו, גם אני תרנגול תרנגולודו, הוא לא סתם אמר לו את זה. הוא אמר מה ההבדל ביני לבינך אתה עכשיו נמצא במציאות שאתה חושב שהתרנגול הודו זה האמת זה התכלית זה הכל אני יודע שזה לא נכון אני חכם אני יודע שזה לא נכון אבל אני רואה בתוכי אני רואה בתוכי שאם הקדוש ברוך הוא לא היה שומר עליי אני הייתי גם חושב כמוך שאני תרנגול הודו כי אני מזהה את התרנגול הודו בתוכי אני מבחין שיש בתוכי תרנגול הודו בז, בזיהוי הזה בהבח, בהבחנה הזאת הצדיק מתחבר ומתקשר עם כל הנשמות באהבה בהתקשרות ובהתקללות ביחד על ידי זה הוא מתקן את כל העולם הוא אומר אחד הצדיקים רבי צדוק הכהן מלובלין שה, שמשיח צדקנו יהיה לו כזה בנקודה הזאת יהיה לו כזה בהירות, כזה ענווה כזה שפלות שהוא רואה שאין יהודי אחד בעולם שיותר גרוע ממנו ובזה הוא ייגל את עם ישראל זה כל הגאולה תהיה בדבר הזה כי מדוע? צריך להבין באמת מדוע? מדוע בזה הוא, הוא גואל את עם ישראל? כי ברגע שאדם, הצדיק מרגיש ככה, הוא, יש כזה דבר שנקרא מסילות בלבבם. בין הצדיק לבין עם ישראל נעשה מסילות. מה, עושים, מה זה המסילות האלה? מה זה המסילות? זה תורה נ"ט בליקוטי מוהר"ן. רבנו אומר כל מה שיש בלב שלנו אנחנו תרנגולודו. מה שיש בלב שלנו הולך אל הצדיק. מה שיש בלב של הצדיק הולך אלינו. זה ברוך השם אין מתנה יותר גדולה שהצדיק ייתן לנו את הלב שלו אבל מסכן הצדיק שצריך לסבור את הלב שלנו בסדר אז הוא כבר יודע מה לעשות עם זה הוא כבר יודע איך להתמודד עם הדבר הזה אבל אנחנו מקבלים הערה אנחנו מקבלים הערה נפשית הערה רוחנית מהצדיק שמזכיר לנו שאנחנו לא תרנגול הודו פתאום מזכיר לבן אדם אדם יושב באיפה שהוא יושב והוא נזכר שהוא לא תרנגול הודו פתאום הוא נזכר זה... וככל שהצדיק יותר ברור לו בפנימיות שלו ביני לבין כל יהודי אין שום הבדל אתה רואה עכשיו יהודי מארגן מסיבת טבע בנפאל מביא לשם את כל החומרים שצריכים למסיבת טבע הצדיק אומר אם הקדוש ברוך הוא היה שומר עליי אני הייתי אצלו אני הייתי בתפקיד שלו הוא היה הסגן שלי אותו יהודי אני רואה כבר הצדיק כבר רואה יש לו מוכין יש לו גדלות מוכין הוא רואה אני הייתי כבר מביא לשם סחורה יותר טובה ממנו הוא לא יודע מאיפה להביא את הסחורה הטובה הצדיק רואה שבעצם הוא היה יכול להיות הסוחר הכי טוב בכדור הארץ <laughs> יש, לו, <laughs> יש לו מוכין בגדלות לא, הוא, לא, הוא לא הביא חומרים מספיק טובים למסיבה ברגע שהוא רואה את זה יש התחברות והתקשרות של אהבה כזאת הצדיק מזכיר ליהודי בכל מקום אומר לו לא, תזכור אתה לא תרנגולודו אתה, לא, אתה בן מלך הוא מאיר לו את זה בתוך הנשמה. לפני קצת יותר משנתיים, התקשרה אליי קרובת משפחה שלי, וברור השם, היא מתחזקת, אבל חצי פה, חצי שם. אז היא אמרה לי, היא אמרה לי, יש לי שאלה אליך, אמרתי לו, בבקשה, אמרתי תגיד, מה רבי נחמן מברסלב עשה בפאב ביום חמישי בלילה? אז איך ששאלתי את השאלה הזאת, חשבתי, אני לא יודע מה נטלו לה שם בפאב. <laughs> לקחה איזה משהו, איזה כדור, אולי <laughs> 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 בולבלת לגמרי וזה. אמרתי לה, אבל כשאלתי אותה אמרתי לה מה, מה את מתכוונת? אז היא אומרת לי תראה, אני, התאספנו קבוצה של בחורים בחורות עשר בלילה בפאב, היא אומרת עד שתיים שתיים וחצי אנחנו רק מדברים ברבי נחמן מברסלב ליקוטי מואן סיפורי מעשיות מהתורות של רבי נחמן תגיד מה הוא עשה שם? אמרתי לה אה, זה שאלה אחרת כבר לגמרי, <laughs> אמרתי, נרגעתי, <laughs> זה לא שאלה של איזה בלבול בדעת, באמת אמרתי לה מה שאמרתי לה אבל באמת זה באמת שאלה גדולה מאוד איך קבוצה של בחורים צעירים, בני שמונה עשרה, עשרים, יושבים בפאב, שותים בירה, אולי גם אה, עוד איזה כמה דברים אה, נלווים אה, היו שמה, יושבים שם בפאב, שע, ארבע שעות מדברים, מדברים ברבנו. איך זה, איך יכול להיות כזה דבר? איך רבנו יכל לבוא לתוך הפאב ולהאיר בהם את הנקודה הזאת? זה, זה החכם שיכול לרדת מתחת לשולחן. כי הצדיק, הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, יש לו כזה בהירות. שהוא תרנגול הודו בעצמו בכוח, פירוש הדבר שהוא מזהה את כל היצר הרע שיש בעולם, הוא מזהה שהכל זה קיים בתוכו, הוא מזהה את זה, ואז אין לו שום נקודה של גאווה והתנסות על שום יהודי שבעולם, בזה, בבחינה הזאת, הוא יכול, הנשמה שלו מהירה לכל הנשמות, עד כמה זה כך? יש מדרש נורא, מדרש נורא, כתוב, המדרש אומר, 24 מוכי שכין היו בירושלים, זה נדמה לי אם אני לא תראה את זה בפרקי פרקי אבות לרבי נתן זה מובא הלשון הזאת 24 מוכי שכין היו בירושלים אתם יודעים מה זה מוכי שכין מוכי שכין זה אחד הדברים הכי מבזים את הבן אדם זה היה תיקון <tikun> <tikun> נורא לבן אדם זה היה בעל גאווה היה בעל גאווה לשון הרע אדם היה, כל הגוף שלו היה מתכסה בפצעים ממוגלה כשמישהו היה מתקרב אליו הוא היה צריך לצעוק אני תמה אני תמה אל תתקרבו אליו. תארו לכם בן אדם חצי שנה אסור לו לא להתקרב, לא להתקרב למשפחתו. ב הוא כולו מלא פצעים כל הגוף מלא פצעים עם מוגלה וגם ריח מאוד לא טוב. וכל מי שמתקרב אליו הוא אומר לו הוא צריך, לק הוא צריך לקרוא לו זה המצווה. הוא צריך לצעוק ולהגיד לו אני תמה אני תמה אל תתקרב אליי. זה הצהרת זה נקרא מוכי שכין שם המשנה אומרת 24 מוכי שכין היו בירושלים יש בן אדם שמרגיש יותר שפל כשהוא נמצא במקום הזה? איזה, איזה, איזה תחושה יש לבן אדם להיות שלושה, ארבעה, חמישה חודשים במצב הזה? באמת אנחנו לא יכולים אפילו לתאר לעצמנו איזה שפלות אדם מקבל במקום הזה. אומרת, אומרת המשנה כך, 24 מוכי שכינה יהיו בירושלים, בדעתו של משה רבנו שפלה יותר מכולם. משה רבנו מרגיש יותר שפל מכולם. זה, זה דברי חז"ל, זה דבר... איך אפשר להבין שמשה רבנו היה יותר שפל בדעתו מכל המוכי שכין שהיו בירושלים? איך אפשר להבין את זה? זה רק מעומק הדבר הזה, משה רבנו אמר כל המוכי שכין <laughs> זה אני בעצמי. אני בעצמי נתתי להם את כל זה עם, עם התאוות שלי עם העמידות שלי. הכזה שפלות הצדיק האמיתי רואה בעצמו ואז מהמקום הזה הוא יכול להיער לכל הנשמות. נגיד בזה עוד חידוש בדבר הזה עוד חידוש בדבר הזה, לכאורה כשהצדיק נמצא פה בעולם אז אנחנו מבינים שהוא יכול להיות, יכול לעשות את העבודה הזאת ולהרגיש שיש לו את כל היצר הרע שיש בעולם, אנחנו מבינים את זה כי זה, זה נזכור, העבודה של הצדיק, למה, מדוע הוא יורד לכזה ענווה ושפלות ואהבת ישראל? מצד שבאמת בנפשו הנשמה, כשנשמה באה לעולם היא מתלמשת בנפש בהמית ואחר כך בתוך הגוף מצד הנפש הבהמית הצדיק מזהה שיש לו את כל היצרה שבעולם זה, זה, זה מה שהצדיק רואה אבל פה מתעוררת שאלה אבל זה בסדר זה שהצדיק נמצא בעולם זה מובן אבל אח, אחרי שהצדיק כבר הסתלק מן העולם הוא עלה הוא עכשיו בגן עדן עכשיו אין לו נפש בהמית עכשיו אין לו את המציאות אין לו את המציאות הזאת במקום שבו הוא נמצא איך הוא מאיר לנו מלמעלה איך הוא מאיר לנו את הנקודה הזאת איך, איך, עכשיו מילא כשהוא בעולם הזה אז הוא יכול להרגיש את זה אבל כשהוא עולה, כשהוא עולה למעלה איך הוא מרגיש את זה אבל יש בזה סוד מאוד גדול מה שאדם בעולם הזה עם זה הוא עולה למעלה אפילו שהוא כבר נמצא במקום אחר לגמרי אבל הצדיק כל אדם עולה למעלה עם מה שיש לו פה בעולם הזה מכיוון שבעולם הזה הוא יבין שבאמת אין לו שום מעלה מעל כל אדם אין לו שום מעלה והוא קשור ומחובר באהבה אינסופית עם כל יהודי עם כל המטען הזה הוא עולה למעלה ואומר הזוהר הקדוש לא רק זה למעלה הוא יכול יותר להעיר לנו שם יש לו אפשרות מהמקום שבו הוא נמצא הוא יכול להעיר לנו פה בעולם הזה כי הצדיק מחבר את העולמות הוא לא שם הוא פה ושם זה אותו דבר הצדיק נמצא שם בעולם הבא בעולם הזה באותה בחינה גם אחרי פטירתו הוא נמצא איתנו ומעיר בנו את הנקודות האלה ואחרי הפטירה שלו אומר הזוהר הקדוש הוא יכול להעיר לנו עוד יותר מאשר בחייו ומכיוון שכל ימי חייו היה לו נקודה מאוד עמוקה ופנימית על הדבר הזה על הנקודה של להעיר לנשמות ישראל להתקלל איתם באהבה לכן הוא יכול להמשיך את זה עד ביעד משיח ציטטינו ולנצח נצחים את ההתחברות וההתקשרות הזאת. לכן הרבה פעמים אנחנו מרגישים באמת זו שאלה מאוד גדולה רבנו רבי נחמן ברסלב חי נפטר יותר מ-200 שנה ולפני 200 שנה זה דורות אחרים לגמרי עולם אחר לגמרי הקדושה והטהרה שהייתה לפני 200 שנה אצל יהודי הכי פשוט זה אין, אי אפשר בכלל להשוות את זה לדור שלנו ואף על פי כן הוא יכול להעיר ליהודי בדור שלנו איך זה, מאיפה, מאיפה זה נעשה הדבר הזה אבל כל זה כל השורש של הדבר הזה נעשה מצד שבה, שהוא היה בעולמנו הוא עבר לו כל היצרה של כל הדורות עד ביאת משיח צדקנו ואז הוא יכל להבין ולהתחבר עם כל יהודי עם כל זה רבנו עולה למעלה הצדיק עולה למעלה משם הוא יכול להעיר לנו אבל יש בזה עוד נקודה אחת עוד נקודה אחת יש בזה יש צדיקים שהם כבר במעלה רוחנית כל כך גבוהה שבאמת כבר אין לנו חיבור איתם ולא לא היינו משיגים בהם כלום הכוונה שהם כל כך רוחניים הם כמובן רוחניים שלא היה לנו התחברות והתקשרות איתם ויש צדיקים כאלה ומה הקדוש ברוך הוא עושה? מה הקדוש ברוך הוא עושה? איך הקדוש ברוך הוא מחבר אותנו ומקשר איתנו עם הצדיקים האלה? הקדוש ברוך הוא דואג שלצדיקים האלה יהיה תלמיד שיהיה כמו ממוצע בינינו לבינם בינינו לבינם והתלמיד מחבר אותנו עם הצדיק זה, זה נקרא בקבלה זה קוראים לזה סוד האות ו", אם רוצים לכתוב ו זה נקרא וו במילוי איך כותבים וו במילוי? <�וש> מה? ו-וו. מה אנחנו אומרים? ו-וו. אנחנו אומרים ווו, וו למה שתי וווים? הוו <clipping> הראשונה זה הצדיק, הוו השנייה זה <�laub> התלמיד שלו, שמאיר לנו, זה ככה זה כתוב בספרי המקובלים, לכן זה שתי וווים, לכל צדיק יש תלמיד, ובאמת היכולת שלנו להתחבר עם הצדיק זה דרך התלמיד כי הצדי, התלמיד כן יכול לרדת, להעיר לנו, הצדיק עצמו עשה את כל העבודה ש, שדיברנו, אבל הוא, הוא מצד עצמו כבר במהות אחרת, הוא כל כך רוחני שלא היינו יכולים לקבל ממנו, וזה העניין של רבנו ורבי נתן, זה כל העניין של רבי נתן, זה הנקודה הזאת שרבי נתן היה התלמיד, שרבינו העיד בעצמו, רבנו בעצמו כתב לולי רבי נתן לא היה נשאר ממני עמוד אחד, דף אחד מה, אם לולא רבי נתן, מי זה היה רבי נחמן ברסלב? יש ספר שהביא כמה ציטוטים מספר קדמון שנקרא ליקוטי מוהר"ן, כתוב שם זה חן כן, זה בחינת חוכמה, זה שמש זה בחינת אה, מאיר ללבנה, זה בחינת זה, זה בחינת זה וזה וורטים לשבת. לנו מי... רבי נחמן ברסלב היה כמה וורטים לשבת. למה? כי לא היינו משיגים בו, לא, היינו, לא, לא יכולנו בכלל לקבל ממנו. כל הקבלה שלנו זה היה דרך רבי נתן. רבי נתן. עכשיו, עכשיו רבנו ורבי נתן הם עומדים ביחד, משמשים במרום להציל את נשמות ישראל. הם מאירים לנו. באיזה, מאיפה, מאיפה הכוח שלהם להאיר לנו? כל הכוח שלהם להאיר לנו זה מאהבה. מההתחברות, ההתקללות של נשמות ישראל שהיה להם בחייהם, עם זה הם עולים למעלה ומשם הם פועלים. לכן הם מאירים לנו. וברוך השם אנחנו רואים, בדור שלנו אנחנו רואים כמה תשובה נעשה م, م, מכוח הדבר הזה כמה תשובה נעשה שאנשים שאין לא הוא לא אין, אין, אין לו עם מי לדבר אבל פתאום הוא שומע איזה דיבור מרבנו או מזכירים לו את השם של רבנו פתאום הוא מקבל התעוררות עצומה זה היה לפני כמה שנים אז <coughs> היה איזה יהודי בראשון לציון שניסו לדבר איתו לחזק אותו להורא אותו בתשובה שוב דבר לא יכול לדבר איתו יום אחד כבר מתוך עצבים, אלה שדיברו איתו, מתוך עצבים אמרו לו, טוב אז בוא תיסע איתנו לאומן לרבי נחמן מאומן הם אמרו את זה, הם בכלל לא התכוונו לזה, כבר התרכזו עליו להפתעתם הוא אמר להם, בסדר, לאומן אני מוכן לנסוע אחר כך הם באו ושאמרו לי, תגיד, הוא הוא השתגע, הוא נפל על הראש, דברים איתו על שבת, דברים איתו על תפילין, קידוש, תעשה קידוש, אין מה לדבר אמר בוא ניסע לאומן, הוא מוכן לנסוע איך זה, מה פתאום הוא בא בכלל לאומן אז אז אמרתי להם, זו הנקודה שהצדיק מאיר, זה, זה הצדיק, שהוא החכם שיורד מתחת לשולחן, זה, הוא מאיר בתוך הנשמות שלנו, מזכיר לנו, מה הוא מזכיר לנו? מה זה השיחה בין החכם לבן מלך? החכם אומר לבן מלך, אתה, הוא מזכיר לו, אתה, אתה חכם גם כן, אתה בן מלך, אתה נשמה אלוקית, הוא מזכיר לנו את זה. זה. זה חייב להיות בהתחלה, בהתחלה זה חייב להיות לא בדרך של דיבור שכלי. דיבור שכלי לא מדבר אלינו, לבן אדם שהוא כרגע חושב שהוא תרנגולודי זה לא מדבר אליו, מה כן מדבר אליו? דיבור מלב אל לב, זה נקרא מסילול בלבבה, זאת אומרת תזכיר לי בלב, ככה אנחנו מבקשים, תזכיר לי בלב מה זה נשמה אלוקית, תעיר לי את זה בלב, אני לא רוצה לשמוע דברים שכליים, זה לא מועיל לי, אתה אומר לי שאני עם המהות אחרת, בסדר מה זה מועיל לי שאתה אומר לי, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא לי בתוך הלב שאני במהות אחרת, אתה אומר לי שאני בן מלך אני לא מבין מה אתה מדבר בכלל, אולי אתה מדומיין, אולי אתה הפסדת באיזה, הקבוצת כדורון שלך הפסידה כבר חצי שנה, אתה בתסכולים, פיתחת תיאוריה חדשה לגמרי, אולי זה איזה הדחקה של העולם הזה, יש כזה גם כן כאלה שיושבים. אז, אבל ברגע שאדם מקבל הערה בלב שהוא בן מלך, שהוא נזכר, זה, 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 נזכרים בכלל מאיפה באנו, מי אנחנו, שם האדם מקבל את כל הכוחות שלו, וזה הצדיק האמיתי שיכול להאיר את הנקודה הזאתי, להאיר את, את הנקודה הזאתי בתוכנו. בעומק הדבר, עכשיו נחזור בעצם לשאלה, לשאלה ששאלנו. מה שכתוב, במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, צדיק גמור הכוונה לצדיקים של, הם צדיקים, הם מעולם לא חטאו, או שהם חטאו, לא משנה עשו תשובה, אבל זה קצת, הנקודה שלהם, הם צדיקים מצד עצמם, הם צדיקים של עצמם. אבל מהצדיקים שהם צדיקים מצד עצמם באמת הבעל תשובה הוא במקום רוחני יותר גבוה אבל כל הצדיקים שעוזרים לנו בתיקון נשמתנו זה לא הצדיק הגמור זה צדיק האמת צדיק האמת כלול מי צדיק ומבעל תשובה וזה עניין הכי גבוה ועניין אחר לגמרי בכלל לא על זה הגמרא אמרה במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים יש צדיק שהוא צדיק מצד שהוא עבד על עצמו הוא תיקן, תיקן את עצמו הוא מעולם לא לא נפתח לו בכלל, כל, הד... כל מה שדיברנו, החכם האמיתי זה לא נפתח לו בכלל, הוא לא הסתכל בדבר הזה, ברוך השם ישב למד תורה, כי אין מצוות, ברוך השם יש לו גן עדן הכל טוב ויפה, ביחס אליו הבעל תשובה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה, אבל יש צדיק אחר לגמרי שהוא כלול, רבי נתן כותב, הוא נקרא גם בעל תשובה וגם צדיק, הוא, הוא צדיק מצד שהמעשים שלו תמיד היה צדיק, אבל הוא נקרא בעל תשובה מצד זה שהוא זיהה בתוכו את כל שורשי הרע לכן הוא כלול מצ... מבעל תשובה וצדיק ואין מעלה יותר גדולה מהצדיק הזה. אז זה מה שאנחנו אומרים רבנו האבות הישיבת הרועים יוסף הצדיק משה רבנו הם מבחינת צדיק האמת ודאי שהם יותר גדולים מאיתנו לאין שיעור הם יותר גדולים מאיתנו אבל, <laughs> אבל, אבל לא ולא עליהם הגמרא אמרה במקום שצדיק אמור עומד אפילו בעלי תשובה עומדים אפילו, עומד, אפילו צדיק אמור יש פה שלוש דרגות לא שתי דרגות זה לא צדיק אמור ובעל תשובה יש צדיק אמור יש בעל תשובה ויש צדיק האמת וצדיק האמת זה עניין אחר לגמרי ודאי שהם הכי גדולים והכי גבוהים זה ודאי מדוע כי להם במה, במה, במהות שלהם יש להם את, גם את הבחינה של הצדיק וגם את הבחינה של הבעל תשובה לכן הם גבוהים יותר מכולם יש uh, סיפור ידוע לפני כמה חודשים הזכרנו את זה יש ספר

כי רבנו הארי אמר שאף אחד מהתלמידים שלו לא באמת הבין אותו חוץ מרבי חיים ויטל. לכן היום מקפידים מאוד לא ללמוד אה, ספרים של תלמידים אחרים של רבנו הארי. כי הרבנו הארי בעצמו אמר הם לא הבינו אותי, רק הוא הבין אותי. אמרת שחמור לבן זה מעניין כי בספר החזיונות זה ספר שכתב אותו רבי חיים ויטל בעצמו ועל דברים שרבינו הארי אמר לו או על גילויים שהיו לו והיו לו, לו הרבה, הרבה גילויים לרבי חיים ויטל. אחד מהם, רבנו ארי אמר לו, רמז לו הרבה פעמים שהוא, שיש לו נשמת משיח בן דוד, לרבי חיים ויטל. כן, שלרבי חיים ויטל יש נשמת משיח בן דוד. הוא אמר לו, אם לא היית תלמיד שלי, ככה זה מאוד מעניין, רבנו ארי אמר לרבנו חיים ויטל, הוא אמר, אם לא היית תלמיד שלי הייתי מקנא במעלתך. זה אומר אבל יש כלל אין רב מקנא בתלמידו ועל כן על כן אני לא מקנא בך אבל אם לא הייתי מקנא בך יש מאוד מעניין ש... ארי זה, זה מאוד מעניין איך זה יכול להיות אבל בסדר קושייה הדבר הזה אבל על כל פנים הוא כותב בספר החזיונות זה ספר שידוע מדויק ואמיתי מפי שזה מתוך כתבים של רבי חיים ויטל יש לו שם כמה סיפורים מאוד חזקים לאבינו לה... חיים ויטל אחד מהסיפורים הוא מספר שיום אחד הוא ראה שהוא נמצא בגן עדן הוא הולך שם הולך ומטייל והוא רואה הוא מטייל שם בדיוק את המציאות של גן עדן ותוך כדי שהוא הולך הוא רואה בית עומד באוויר יש לו מדרגות לבית יש מדרגות אבל בגן עדן לא צריך יסודות יציקות ושם זה קצת יותר קל לבנות בתים שם קצת יותר קל מתפללים יש בית זה לא זה פה בעולם הזה צריך לעבוד הכל בנו, הוא רואה בית עומד באוויר ויש מדרגות שונות לבית הזה אז הוא מספר שעניין אותו לדעת מה יש שם והוא עלה במדרגות, הוא פתח את הדלת והוא מספר שברגע שהוא ראה את הדלת הוא נבהל הוא ראה את הקדוש ברוך הוא יושב ומלמד סודות התורה קבוצה של חכמים הוא כל כך נבהל מהמראה הזה, הוא רצה לברוח, רבי ביטל, כאילו להתרחק משם אז הוא מספר שהקדוש ברוך הוא קרא לו ואמר לו לא בוא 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 כנס, לא הגעת לפה במקרה בוא כנס ואז הקדוש ברוך הוא הראה לו מקום פנוי ואמר לו תשב זה המקום שלך פה אתה תשב אחרי 120 שנה פה תשב ותלמד איתי תורה אבל אתה תחזור לעולם הזה כי עוד לא הגיע הזמן שלך להיפטר מן העולם והוא מספר הוא ישב ושמע שיעור תורה מפי הקדוש ברוך הוא זה פלא אבל זה גם כתוב בגמרא הקדוש ברוך הוא יושב ולומדים חכמים אנחנו קשה לנו להבין את הדבר הזה פה בעולם הזה אבל למעלה זה כך הוא שמע שיעור תורה לאחר מכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אמר לו ככה אמר לו אמר לו חיים לך תחזור אתה עוד צריך להחזיר אנשים בתשובה וללמד תורה לך תחזור עוד לא הגיע זמנך כשהוא עמד לעזוב את המקום הוא ראה שלידו יש מקום ריק אז הוא שאל את הקדוש ברוך הוא מי, מי זה פה במקום הזה? מי צריך, רוצה לדעת מי החברותא שלו הולך להיות? אז הקדוש ברוך הוא אמר לרבנו חיים ויטל הוא אמר זה המקום של שמואל הנביא אז שאל אותו שאל אותו רבי חיים ויטל בהפתעה אמר לו אבל שמואל הנביא כבר הסתלק מן העולם לפני קרוב לשלושת אלפים שנה למה הוא לא זה למה הוא לא נמצא פה לא, לא נמצא פה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו ששמואל הנביא כשעלה למעלה הוא נשבע שהוא לא נכנס למקום הזה עד שלא תהיה גאולה הוא לא, נשבח, הוא לא נכנס למקום הזה שאל אותו חיים ויטל את הקדוש ברוך הוא אמר לו ו, ומה הוא עושה מה הוא עושה הוא אמר הוא הולך על חומות ירושלים ו, ויש יש, ב, ב, יש כאלה שאומרים שהוא הולך לחומות ירושלים ויש כאלה שאומרים שהוא הולך מהציון שלו לירושלים הלוך חזור והוא מתפלל שתהיה גאולה ועד שלא תהיה גאולה לא רוצה להיכנס למקום שלו וככה אמר הקדוש ברוך הוא לרבי יחימוביטל וכל זה הוא כותב רבי יחימוביטל כותב את זה בספר החזיונות את הדבר הזה הדבר הזה הוא פלא שמואל הנביא שקול כמשה ואהרון נכון ככה כתוב בתהילים משה ואהרון בכוהרניו ושמואל בקורא שמו והגמרא אומרת שקול שמואל הנביא כמשה, כמשה ואהרון ושמואל הנביא עם כל גודל מעלתו לא רוצה להיכנס מדוע לא? כי הנקודה שדיברנו קודם שמואל הנביא היה מהצדיקים הכי גדולים בכל הדורות היה הנביא השני במעלתו מצד נבואה רק משה רבנו היה לו נבואה במקום יותר גבוה משמואל הנביא אז השמואל הנביא Uh, מכל גודל מעלתו העבודה שהייתה לו פה בעולם הזה להתחבר עם נשמות ישראל ולצפות ול, ולפעול בשביל הגאולה ולעזור לכל יהודי הייתה כל כך חזקה עם, כמו שאמרנו קודם אם זה הצדיק עולה למעלה האדם עולה עם משהו, משהו פעל בעולם הזה אם זה האדם, האדם עולה למעלה העבודה של שמואל הנביא הייתה כל כך חזקה להתחבר להתקשר עם כל נשמות ישראל עד ששמואל הנביא אומר לקדוש ברוך הוא אני לא יכול להיות במקום שלי בגן עדן אם יש עוד יהודים שעוד לא הגיעו לא, לא, לתיקון שלהם. אני מבקש ממך אל תכניס אותי לגן עדן תשאיר אותי בחוץ אני רוצה להתפלל עליהם. הוא עוד רוצה עוד רוצה להתפלל על נשמות ישראל כדי ש... עד שלא תבוא הגאולה. פה אמנם אנחנו קשה לנו להבין כי זה במקום מאוד גבוה מקום, מקום מאוד רוחני אבל החידוש הגדול הוא שאהבת ישראל וההשתתפות בצער השכינה, צער הגלות, היו כל כך חזקים אצל שמואל הנביא, עד שהוא לא רוצה להיות במקומו, עד שלא כל יהודי ייכנס למקומו. בואו נחשוב, מזמינים עכשיו, אבא ואימא, מזמינים אותם לאיזה סעודה הכי מפוארת בעולם, אבל יש להם בן שעכשיו סובל מרעב באיזשהו מקום. הם יכולים להיכנס לסעודה הזאת? הם יכולים עכשיו לאכול, הם יכולים לאכול בסעודה הזאת? הם לא יכולים לאכול בסעודה הזאת. הם, הם, הם אומרים, איזה דבר, אני לא נכנס, עד שאתה לא מכניס אותו גם כן. אז בואו בוא נחפש אותו. אבל האבא והאימא לא הסכימו להיכנס לזה כזאת סעודה. פירוש הדבר שהאהבת ישראל שיש בלב של הצדיק, ופה אנחנו רואים את זה שמון נביא, היא כל כך חזקה, הוא אומר איך אני עכשיו אתענג על התענוגים של גן עדן אם יש נשמות עדיין בחוץ. אז זה, זה נקרא הצדיק האמת. זה נקרא הצדיק שקלו, שכולל ונכלל עם כל נשמות ישראל. כי הצדיק פחות מזה כשהוא מגיע לגן עדן הוא לא יכול להישאר בחוץ, צריך להבין את זה, כמובן אנחנו, להבין את זה איכשהו קצת מרחוק. התענוגים, האורות של גן עדן הם כל כך גדולים, שברגע שאדם מגיע לשם הוא לא רואה שום דבר, הוא ישר נכנס לגן עדן, הוא אומר על מי אני אחשוב? על מי, מה אני יכול לחשוב? בעזרת השם אני אהיה בגן עדן, אני אתענג פה מהתענוגים, אני אתפלל להם שיחזורו בתשובה. הוא לא יכול לקבל על עצמו לא להיכנס לק... לתוך המקום הזה, הוא לא יכול לוותר על זה. אדם, אדם שלא מסר את הנפש, כל כולו בשביל נשמות ישראל בחייו הוא לא יכול להתגבר על התענוגים של גן עדן הוא ישר ייכנס לגן עדן זה, לא, זה, פתא, זה פיתוי נוראי זה הדבר הזה אבל הצדיק כמו משה רבנו שמואל הנביא וה.. הם במעלה כל כך גדולה שהם אומרים עד שכל נשמות ישראל לא יגיעו בעצם לתוך הסעודה סעודה של לוויתן לא יבואו לתיקון שלהם אנחנו גם לא יכולים לקבל את זה בשלמות אז חסר לנו מצד ההתקללות שלהם זה הצדיק שלא עליו נאמר במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים עוד, אינם עומדים. הצדיק הזה אף, אף בריאה לא עומדת במחצתו. לא צדיקים גמורים ולא בעלי תשובה לא יכולים לעמוד במחיצה של, ה... של כזה צדיק. לפני שדיברנו על הנקודה הזאת יש בזה עוד, עוד נקודה מאוד עמוקה שמה שאדם עבד על המידות שלו בעולם הזה ככה אדם בא לעולם הזה לעולם הבא. צריך לדעת עד כמה חשוב רבנו בחיי כותב כל העולם כל הבריאה כל התורה כל המצוות זה הכל בשביל שנזכה לתקן את המידות שלנו אומר רבנו בחיי וזה כתוב הרבה בספרים הקדושים מה שאדם כמה שאדם תיקן את המידות שלו פה עם זה הוא בא לעולם הבא אפילו אצל צדיקים גדולים רואים את הדבר הזה יש מעשה, מעשה שהגמרא מביאה שבזמן אחאב הגיע זמנו כבר להיהרג היה, אחאב היה קצת, עשה קצת בעיות, היה לו הרבה עבודה זרה, אשתו איזבל, הכניסה הרבה עבודה זרה ל, ל, ב, בעם ישראל. הגיע זמנו להיפטר מן העולם. היה, הייתה צריכה להיות מלחמה בין ישראל לבין ארם, הייתה מלחמה. שאל, הקדוש ברוך הוא אמר, ואחאב הלך לשאול בנביאים. הקדוש ברוך הוא שאל למעלה, הגמרא מספרת, הקדוש ברוך הוא שאל למעלה, מי ילך להטעות את הנביאים להגיד לאחיו, שיגידו לאחיו שיגידו לאחיו שמחר הוא ינצח כדי שהוא יצא למלחמה והוא יהרג מי ילך לעטות את הנביאים אז אומרת הגמרא במחיצתו של הקדוש ברוך הוא היה רוחו ונשמתו של נבות הישראלי, הישראלי מי זה נבות הישראלי? זה כרם נבות שאחיו רצה את הכרם שלו אז הוא הידוע ה... בעצת איזבל הוא הרג את נבות הישראלי ולקח ממנו את הכרם אחיו עכשיו אחיו נהרג באמת זה עוול מאוד גדול זה ודאי שאחיו עשה פה עוול מאוד גדול נבות הישראלי רוחו אומרת הגמרא רוחו של נבות הישראלי אמרה לקדוש ברוך הוא אני מוכנה ללכת להטעות את הנביאים אמר להקדוש ברוך הוא בסדר את רוצה ללכת הלכה היא טעתה אומרת הגמרא כך ודחה הקדוש ברוך הוא את נבות הישראלי ממחיצתו הוא דחה אותו למה? הוא אומר מה, נקמות כעסים הקפדות פה פה במחיצתי יש לכם עדיין, יש לך עדיין רגש של נקמה, של כעס, של הקפדה, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא דחה אותה ממחיצתו. שימו לב, אם נתבונן בזה בעומק הדבר, איזה דבר נורא זה. אנחנו יכולים להבין את נבות הישראלי, אי אפשר להבין אותו? אחיו הרג אותו, אחיו הרג אותו בשביל ה... כי הוא רצה את הכרב שלו. זה באמת עוולה גדולה מאוד. זה ודאי שזה עוולה מאוד גדולה. אומר הקדוש ברוך הוא בסדר, אבל אם אתה רוצה להיות במחיצתי, גם על זה אתה צריך להבליג. גם פה אתה צריך לבטל את מידת הכעס. איזה, איזה, איזה לימוד נורא יש מהדבר הזה, עד כמה האדם צריך למחול ולסלוח בעולם הזה, וזה משתלם, כדי שלא יבואו הכעסים וההקפדות למעלה. עד כדי כך. אדם שעובד על המידות שלו פה למטה, ובפרט על הכעס, על ההקפדה, על הקנאה, עובד על זה, אז צריך לדעת מה שאדם זכה לתקן פה, אם זה עולה למעלה. אם הדבר הזה עולה למעלה, אז למעלה הוא לא יכעס והוא לא יקפיד למעלה. אבל אם אדם כועס ומקפיד בעולם הזה, עם זה הוא יעלה למעלה. אמנם זה נכון שוודאי לגמרי לגמרי לתקן את זה בשלמות זה מאוד מאוד קשה. אפשרי, אבל זה מאוד קשה. אבל הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטענות. אם אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, אז זה נקרא, אז עשינו את שלנו. אז הקדוש ברוך הוא אין לו טענה כנגדנו. אבל מכאן רואים עד כמה הקדוש ברוך הוא רוצה בעיקר מאיתנו את מה? תיקון המידות, תיקון המידות זה עולה, הבחינה הזאת זה עולה על הכל הדבר הזה התיקון של המידות, אז זה, זה מקרה אחד שאנחנו רואים אבל יש עוד גמרא, יש עוד סיפור בגמרא במסכת סנהדרין, זה כשרואים את זה זה סיפור כמעט פלאי הסיפור הזה, אז הגמרא אומרת, הגמרא אומרת את זה על הפסוק עלי אדום השליח נעלי, אומרת הגמרא דורשת את הפסוק הזה, דרש, אבל זה עלי אדום השליח נעלי? אומרת הגמרא אדום מרמז על דואג האדומי דואג האדומי והארכיתופל הם היו שתי האויבים הכי גדולים של דוד המלך הם רדפו אותו ברדיפות נוראיות ולא בלי שום פשרות הם רצו להרוג אותו מהקנאה שהם כינו ודוד המלך כל רצונם היה להרוג את דוד המלך לא שום דבר אחר בלי פשרות אומרת הגמרא אומר הקדוש ברוך הוא עלי אדום השליח נעלי אדום זה דואג האדומי אני אכניס אותו לגן עדן ואני אסגור אותו בגן עדן, אני אנעיל אותו, נעלי, שהגמרא דורשת את זה, נעלי מלשון מנעול, אני אנעיל אותו ואני אסגור אותו בגן עדן, ככה אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אומר אני אכניס את דויג הדומי לגן עדן, ואני אנל עליו את השער שהוא לא יוכל לצאת משם, אף אחד לא רוצה לצאת משם, אבל זה, גם לא יוכלו להוציא אותו משם, אומרת הגמרא באו מלאכי השרת, באים מלאכי השרת, לשני הקדוש ברוך הוא ואומר, אומרים מלאכי השרת, ומה תאמר לדוד? מה תגיד, מה, ת, מה תגיד לדוד? איך תפייס את דוד? דוד, הם רדפו אחריו כל חייו, עשו לו את הצרות הכי גדולות, ועכשיו אתה, את האויבים הכי גדולים שלו אתה מכניס לתוך הגן עדן? איך, מה, ת, מה תעשה עם דוד המלך? אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, עליי לעשותם רעים. יש מצב, כן, יש מצב, אני אעשה את דואג האדומי ואת דוד המלך חברים. יש זמן שדוד ודואג האדומי יהיו חברים. זה ככה אומרת הגמרא. פה כמה דברים אפשר ללמוד מהגמרא הזאתי זה, זה באמת גמרא מופלאה מאוד הגמרא הזאתי דבר ראשון רואים אפילו דוד המלך שמלכה משיחה רגל רבית של המרכבה שתיקן כאלה תיקונים נוראים ועצומים בעולם עם כל זה גם לא כחוט השערה של הקפדה על דואג אדומי יש ואומר הקדוש ברוך הוא על החוט על ההקפדה הזאת של דוד המלך באמת אף, אף נברא בעולם לא יכול לפייס את דוד המלך, רק אני יכול לפייס אותו. אני אפייס אותו. אז מישהו שאל אותי איך הוא יפייס אותו? הוא רדף אחריו, הוא עשה לו צרות גדולות, איך הוא יפייס אותו? אמרתי אמרתי לו, תראה, קודם כל אני לא יודע, דבר ראשון אני לא יודע, כי אם, אם אף צדיק בגן עדן לא יכול לעשות שלום בין דואג לדוד המלך, רק הקדוש ברוך הוא בעצמו, אז מה אנחנו נגיד בעולם הזה, קטנים בעד בדעתנו? אמרתי לו, אני אגיד לך דרך האפשר, תירוץ על דרך האפשר. שהקדוש ברוך הוא יבוא ויראה לדוד המלך, הוא אומר, מה דואג אדומיר? הדף אחריך כל ימי חייך. עשה לך צרות? בוא אני אראה לך, שתי דברים אני אראה לך. דבר ראשון שכל מה שדואג עשה לך זה בכלל לא דואג, זה אני הייתי בעצמי. הייתי התלבשתי בתוך דואג. דבר נוסף, אני אראה לך כמה דברים הרווחת מכל, הר... מכל הרדיפות האלה. תראה כמה עולמות, כמה, איזה בחינות השגת וקיבלת מהרדיפה הזאת של דואג אחריך. בזה יפייס הקדוש ברוך הוא את דעתו של דוד המלך ויעשה אותם חברים ואז הם יראו בעצם את, ההתכללות, את, את ההתקשרות ואת החברות ביניהם. דבר נוסף רואים עד כמה אפילו בעולם הבא האדם הולך עם המידות שלו עם הבחינות שלו זה אומר לנו דבר אחד כמה אנחנו צריכים לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא תעזור לנו לתקן את, את המידות תעזור לנו להתרחק מדמיונות מיותרים של העולם הזה כי... כי גם אם האדם לא תיקן אבל האדם רצה לתקן אז הוא בא עם הרצון למעלה זה זה גודל למעלה כי לפעמים יש מלחמה בעולם הזה אבל אם האדם רוצה אז עם כמה שהוא רצה עם זה, זה הוא בא למעלה האדם אז זה זה, זה הבחינה של הצדיק הצדיק שמאיר לנו את הנקודות אמת נגיד לסיום נגיד כמה, כמה. זה, זה כף הקלע זה, זה נקרא כף הקלע או חיבוט הקבר. מה הכוונה? שלפני שבכלל שהאדם מגיע לתיקונים היותר עמוקים ופנימיים, האדם, הרגלים החזקים שיש לאדם בעולם הזה, בתאוות העולם הזה, אין לו אפשרות לקיים את זה. אין לו כבר את כלי הגוף, מציאות הגוף. ואז, והצער הזה, זה נקרא חיבוט הקבר או כף הקלע. זה, זה הבחינה הזאת. אני מגיע שכבר דיברנו על זה, אז אולי נספר קצת, זה, נזכיר, נספר סיפור. אני רוצה לספר, לספר ביום שישי האחרון ביום חמישי זה קרה אבל ביום שישי הייתה הלוואה של שני חיילים שנהרגו בצומת אסף אסף השמד חרפתי שניהם נקראים יוסף אחד זה יוסף כהן אחד זה מור יוסף שניהם יוסף הבחור יוסף כהן אני מכיר מאוד מאוד טוב את המשפחה שלו מי שהגיע קצת לשיעורים בנווה צדק, אז אח שלו היה, האחים שלו הגיעו הרבה לשיעורים בנווה צדק. אחים של יוסף כהן, אחרי שנהרג. אבא שלו היה ידיד מאוד טוב שלי. אבא שלו נפטר לפני חמש שנים. מי, ש, מי שקצת הכיר הוא היה רופא שיניים, חסיד ברסלב, רופא שיניים בבני ברק. איתן כהן קראו לו. אנחנו למדנו לפני שלוש, יותר מ-30 שנה, למדנו ביחד. אז הבן שלו נהרג עכשיו ביום... יום, חמי, יום, uh, חמישי יום חמישי האחרון יום חמישי הוא נהרג וביום שישי זה היה הלוויה הייתה קברו אותו בהר הזיתים ואחרי חצות היום זה ידוע שמי שנפטר אחרי חצות היום הוא נכנס ישר לגן עדן זה כבר קבלת שבת למעלה אז הוא מגיע ישר לקבלת שבת uh, למעלה huh? okay. אז אני רוצה לספר לכם דבר מעניין המקום שבו הוא קבעו uh, היינו שמה אני כבר כמה פעמים הייתי במקום הזה, מלווה צדיקים, זה, זה מה, מאוד מעניין, זה, ב, זה בהשגחה פרטית, זה לא מכוון, אבל יש שם שלושה, אחד ליד השני שלושה אנשים שהכרנו אותם טוב, הם שלושתם נהרגו על קידוש השם, אחד זה מי שזוכר על המקרה שהיה בקבר יוסף, בן יוסף לבנת, הוא קבור ליד יוסף כהן, ועוד אחד לידו, זה היה יהודי שהכרנו אותו, מי שהיה מגיע איתנו בעבר לתפילות במערת המכפלה, אז היה בא איזה צדיק שהיה בא להתפלל איתנו שם, קראו לו מאיר חי. מאיר חי, הוא, יש קרבה משפחתית קצת רחוקה, אבל בין מאיר חי לבין יוסף כהן שנהרג. יש איזו קרבה משפחתית. ואנחנו הכרנו אותו טוב, צדיק, יהודי מאוד מאוד צדיק. הוא נפטר, הוא נפטר בתשע"א. יום חמישי אחר הצהריים, ביום שישי בצהריים, הייתה הלוויה, אותו תאריך, אותו יום, אותה פרשה, הכל אותו דבר. ואחד אחד ליד השני. זה מה ש... אבל יש שם, ראינו שם השגחות פרטיות מאוד מאוד גדולות על הדבר הזה. סיפר לי האבא החורג של החייל, הוא ידיד טוב שלי, האבא החורג. הרב אליהו מירב, כן. הוא סיפר לי ביום שבת האחרון הם ישבו ביחד בסעודת שבת הוא אמר ככה סיפר לי מה יש לנו מנהג בשבת חנוכה כל אחד אומר לקדוש ברוך הוא תודה על, על דברים כי זה שבת חנוכה קבעו שמונה ימי חנוכה אלה להודות ולהלל אז הוא אמר יש לנו מנהג שאנחנו כל שבת בשבת חנוכה כל אחד אומר בסבב מה הוא מודה לקדוש ברוך הוא כל אחד אמר את שלו הגענו ליוסף לי כהן החייל שנהרג יאנה. אז הוא אמר אמר להם אני מודה לקדוש ברוך הוא שמזכה אותי לשמור בגופי על עם ישראל. ארבעה <laughs> <laughs> ימים לפני שהוא, לפני שהוא נהרג. יש שם, עוד, יש שם עוד הרבה דברים מופלאים מאוד בדבר הזה, בנקודה הזאת. אז, <laughs> <laughs> אז <laughs> עוד נגיד עוד איזה עוד נקודה, היום זה היה ירצת של רבי נתן, מדוע רבי נתן זכה, מדוע רבי נתן זכה, היה י' בטבת זה יום, יום היוצא של רבי נתן. <laughs> יש דבר שהולך עם... בברסלב כבר דורות, תמיד שואלים את השאלה, מדוע רבי נתן זכה יותר מכול, מכל התלמידים של רבנו להעביר את כל התורה של רבנו לעם ישראל? אנחנו רואים, ונזכור של רבנו היו תלמידים מאוד מאוד גדולים, היו צדיקים מאוד גדולים. היה לו תלמיד שקראו לו רבי ירון מבר, מברסלב. רבי אהרון היה גאון עצום ורבי שמואל אייזיק שהיה עובד השם מאוד גדול ורואים שמכולם רבי נתן זכה יותר מכולם להעביר את התורה של רבנו ואם אנחנו מתבוננים בזה שרבנו אומר ביני ובין משיח אין חילוק זאת אומרת שרבי נתן הזכות העצומה של רבי נתן זה שהוא העביר לנו את תורת משיח למעשה ורבנו מעיד בעצמו מתור דברי רבנו אנחנו רואים את זה שרבנו אמר בעצמו לולא רבי נתן לא יישאר ממני אפילו עלה אחד, הכוונה דף אחד, הבן נאמר. זאת אומרת שרבי נתן זכה בעצם לכזה זכות עצומה שהוא מה, העביר את תורת משיח לדורות שלנו. ולולא הוא, לא הייתה המשכה הזאתי. אז שואלים תמיד את השאלה מדוע רבי נתן זכה בזה יותר מכל התלמידים של רבנו? מה הייתה הנקודה של רבי נתן שהוא זכה כל כך אה, להיות במקום הזה? אז, אז תמיד בברסלב היו אומרים שכולם מאוד התבטלו וקיבלו מרבנו אבל הביטול הכי גדול זה היה לרבי נתן זה, יש נקודה, יש נקודה הצדיקים האמיתיים וככל שהצדיק הוא יותר גדול הוא לא מדבר עם בן אדם שאומר לו מה לעשות הוא לא מדבר איתו חזק, חותך איתו, מדבר איתו בתוקף הצדיק לא יכול לדבר בתוקף, יש סיבות רוחניות שהוא לא יכול לדבר בתוקף כי מה שהוא ממשיך הוא ממשיך הערה רוחנית כל כך גבוהה שהוא חייב לכסות את זה אז לכן אסור לו לדבר משמיים אסור לו לדבר בתוקף הוא, הרבה פעמים הצדיק מדבר ברמזים או זורק דיבורים פה שהרבה פעמים נראים לנו גם ש בסדר, לא, לא נורא כל כך לא נעשה את זה כן נעשה את זה הרבי נתן היה לו את הנקודה עם רבנו היה לו את הנקודה הזאת שכל דיבור שרבנו דיבר איתו הוא הבין שזה בעצם השכינה מדברת איתו ואסור לו לפספס שום דיבור מה, מהדיבורים של, של, של רבנו, וזה אף אחד לא היה לו כזה התבטלות, התבטלות. לפני כמה שנים שמעתי מהרב, מהרב ברלנד שליטה, שמעתי מהרב, מדוע בעצם יש לנו קושי להתבטא לצדיקים. כי ה, לפעמים, גם אם אדם כבר אומר הצדיק הוא צדיק אמיתי, אני מקבל את דבריו. עם כל זה, יש קושי תמיד, יש קושי מאוד מאוד גדול. תמיד עולה, אולי הוא לא התכוון, אולי זה לא כפשוטו, אולי זה כך, אולי זה כך, ולפעמים זה באמת לא כפשוטו, אבל יש קושי גדול מאוד לקבל את דברי, את דברי הצדיקים. אז הרב אמר, אמר דבר נורא מאוד, הוא אמר שבשעה שהשליכו את יוסף לבור, כתוב הבור ריק ואין בו מים ידוע מה שחז"ל דורשים מים אין בו ונחשים ועקרבים יש בו אז הוא אמר שהנחשים והעקרבים שהיו בבור היתאבו, עכשיו הם מתאברים בכל מחשבה בכל מוח, בכל, מוח, בכל מוח של יהודי לחלוק ולא לקבל את דברי הצדיק אז יש נחשים שממש איזה מחלוקת יש כאלה נחשים אומרים הוא לא התכוון בדיוק לזה אלא אתה לא צריך שם קצת להיות לחוץ וכן הלאה וזה ניסיון מאוד גדול זה ניסיון מאוד גדול ולכן הרבה פעמים אנחנו מפסידים שאנחנו לא רואים את, לא, לא זוכים לראות את עומק העניין אנחנו מפסידים מהדבר הזה לכן הרבה צריך להתפלל על הדבר הזה רבי נתן הנקודה של רבי נתן הייתה שכל דיבור של רבנו הוא הבין שזה השכינה מדברת איתו זה, ולכן הוא זכה יותר מכולם בגלל הנקודה הזאת אז רבנו אמר הוא היה נשמה חדשה אז לא היה לו נחשים ועקרבים במוח לנו יש נחשים ועקרבים לרבי נתן לא היה אז באמת מה העצה שלנו בנקודה הזו זה הרבה להתפלל שנזכה לקבל ולהשיב אל הלב ולהפנים את דברי הצדיקים כי יש יצרה לשים את זה בצד לשים את זה לשים בצד את דברי הצדיקים או את הנקודה של הצדיק לרבי נתן היה לו עבודה מאוד גדולה בדבר הזה הלוא עבודה מאוד גדולה לא לחלוק להבין גם אם אני לא מבין מה הוא מדבר איתי גם אם זה תמוה מאוד בעיניי גם אם זה תמוה מאוד אבל אם הוא אמר אז הדיבור הזה יצא פעם רבנו אמר לרבי נתן טוב שיהיה לאדם חדר של התבודדות בבית. הוא זרק לו את הדיבור הזה. עכשיו, רבי נתן היה חי בעניות, אין לו חדר, אין לו אפשרות לעשות חדר בבית. בסדר, בדרך כלל, מה הבן אדם יגיד במצב כזה? הוא לא יכול לעשות, אין מציאות שהוא יעשה חדר בבית. אין מציאות כספית, במקום, אין מציאות. מה הבן אדם יגיד במקום כזה? בדרך כלל, מה נגיד במקום כזה? מה? אונס, רחמנה פטרי, כן, אנחנו אנוס, אני אנוס. אונס, רוב האנשים ככה יגידו. רבי נתן מרוב שהוא השתוקק לקיים את דברי רבנו מה הוא עשה? הוא אמר אני לא יכול לעשות חדר לקח וילון, וילון, תלה עשה שם איזה פינה עם כיסא הוא אמר ככה אני מקיים את דברי רבנו אני לא יכול לעשות חדר אני מקיים ככה את דברי רבנו מהווילון הזה מה יצא? ליקוטי תפילות רבי, רבי נתן כתב את כל הליקוטי תפילות מהווילון הזה הנקודה כזאת של התבטלות לצדיק, התבטלות לצדיק זה שהוא אמר בסדר אני לא יכול לקיים את זה כ... לעשות חדר ממש אז אני אעשה וילון, אדרבה, <laughs> דווקא בגלל שלא יכולת לקיים את זה ומסרת את הנפש לעשות וילון קיבלת את כל, את כל התיקון של החדר החדר הכי טוב בעולם קיבלת כי המסירות נפש הייתה לקיים את דברי, את דברי רבנו אז בזכות זה רבי נתן זכה להיות הצינור של, להיות הצינור של רבנו, בזכות הנקודה הזאת ובאמת זה מאוד עמוק, מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. אם נסתכל בפרשת השבוע, זה יוסף, יעקב אבינו נפרד, נפרד מהשבטים, ידוע. הוא מברך, הוא מברך את השבטים, אבל איפה שצריך הוא גם מוכיח. שימו לב, מה, מה, מה כתוב בפרשה, ויחי? יעקב אבינו מוכיח, הוא מתחיל ה, לפי סדר הזה, לפי סדר הגילים. אז הוא מתחיל מראובן הבכור, מה אומר לראובן? ראובן פחס כמים אל תותר. עובר לשמעון ולוי, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם למה? ראובן אתה בלבלת את מיתתי הוא עשה תשובה ראובן צדיק גדול מאוד אבל יעקב אבינו אמר אני צריך להזכיר לו את הנקודה הזאת לעורר בתוכו פחס עם אל תותר. שמעון ולוי, שמעון ולוי כלי חמאס מכורותיהם הוא מוכיח אותם על מה הוא מוכיח אותם? על זה שהם הרגו את אנשי שכם שכם בן חמור לקח את דינה אחותם, על זה הם, הם לקחו אותם. שיעקב אבינו שאל אותם, אמר להם, אחרתם אותי בעיני העם הארץ, למה עשיתם לי את זה? מה ענו לו שמעון ולוי? מה הם ענו לו? הכזונה יעשה את אחותינו? <אז> איזה הפקרות זה? איזה, איזה, איזה זה? <אז> איך הוא העז לקחת את אחותינו? אנחנו רוצים, נשאל שאלה, אנחנו לא מבינים את שמעון ולוי? באמת כל מי שלומד את הפרשה קצת טוב, מאוד מבין את שמעון ולוי. זה אומר אם אני הייתי במקום והיה לי את האפשרות הייתי מוריד להם גם את הראש לאנשי שכם איזה, מה, איזה מין מעשה זה הם, הם עושים ויעקב אבינו מוכיח אותם צריך לדעת ראובן שמעון ולוי הבנים של יעקב הם, הם, הם השבטים הקדושים הם נביאים הם לא עשו שום דבר מתוך אה, אה, הפקרות ומתוך איזשהו יצרה הם היו במקום רוחני כל כך גבוה שלפי מעלתם, לפי המקום הרוחני שלהם, הם סברו שהם צריכים לעשות את הדבר הזה. הם סברו שזה העבודה שלהם לעשות, לעשות את, ה... את מה שראובן בת... ראה ב... ב... במקום רוחני מאוד גבוה שהוא צריך לבלבל את יצועי אביו. שהוא צריך לקחת את המיטה שלו. הוא לקחת את המיטה שלו מה... מהאוהל של בלעה שהייתה שפחת רחל לאוהל של לאה. זה נקרא בלב... בלבל יצועי אביו. הוא... זה... ראובן לא עשה את זה בגלל איזושהי קנאה פשוטה ראובן ראה דבר, דברים עליונים מאוד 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 ראובן הוא הכי גבוה ראובן זה, זה, זה נקרא בסוד הראייה זה סוד אור העיניים זה, שיה, שיתגלה לעתיד לבוא ראובן הוא מאוד גבוה הוא ראה דברים רוחניים מאוד גבוהים ראובן ועם כל זה תשאל את יעקב אבינו אל תעשה על דעתך רואים שהניסיון שלהם היה בנקודות נקודות מסוימות, רק בנקודות מסוימות זה, זה היה להתבטא ל, ליעקב אבינו. זה, זה זכר רבי נתן לזרוק את השכל כל כך לגמרי, לזרוק את השכל לגמרי ולקבל את ה... לשמוע בקול יעקב אבינו. בקול רבנו. אני אגיד לסיום, זה, זה חצי... דקה, לא, דקה. מה? זה הסיפור של רבי נתן. אני אספר לכם, אספר סיפור לא על רבי נתן, הסיפור שבנקודה של, הנקודה של רבי נתן התעוררה אצלי, היה לי ניסיון לפני כמה שנים ולפני, מתי זה היה? חמש או שש שנים נסעתי לרב, הרב אז היה במרוקו נסעתי לשם לרב במרוקו וזה היה תשעה באב, היינו שם בתשעה באב כשבאנו להתפלל ערבית של תשעה באב ולהגיד את הקינות אז כשהתחלנו להגיד את הקינות אני רוצה להגיד לכם הרגשתי שאני נמצא בבית המקדש רואה את בית המקדש קיים רואה את בית המקדש נחרב זה היה שם כזה התעוררות כאלה ניגונים היו שם של הקינות שרק רצינו שזה לא ייגמר כל הלילה רק רצינו להגיד את הקינות עם הניגונים אז הייתי שמה אז היה שולחן, בימה כזאת, הרב היה פה ואני עמדתי פה ופתאום איך שהתחלנו את הקינות זה היה שנייה לפני שהתחלנו את הקינות פתאום הרב אמר לי, פתאום משום מקום הרב אמר לי, תיסע פעם בשבוע לקבר רחל ותראה את המשיח והתחיל את הקינות הזו, לא אמר לי שום דבר אחרי זה אמרתי, וואו, התכוון, זה רציני, זה כפשוטו, כן אני אראה אותו, לא אראה אותו אבל למה סיפרתי את זה כי אני זוכר איך התעורר בי המחשבה, אני צריך לנסוע לקבר רחל? לא, אני צריך לנסוע לקבר רחל. רבי נתן לא היה שאל שאלות. רבי נתן היה אמר לו כזה דיבור, נוסע לקבר רחל, מה השאלה? נוסעים לקבר רחל, מתפלל לי שאני אזכה לראות. ברוך השם, זכיתי לנסוע לקבר רחל, לפחות תקופה מסוימת, כי לא ידעתי גם עד כמה זמן הוא אמר לי. אני, אז אני לא יודע, אולי ראיתי אותו. לא, זה, לא, אני לא יכול להגיד אם ראיתי אותו, לא ראיתי אותו. הייתי שם הרבה אנשים, אני לא יודע, אולי המשיח היה אחד מהם. זה סיפור אישי, שעquin, שזה, שזה, שזה קרה, אז התעורר לי המחשבה, כל הנקודה של רבי נתן. אני חושב שנסעתי אז, השתדלתי לקיים את דברי הרב רק בגלל רבי נתן. רק בגלל הסיפור של רבי נתן. אי ירצה שנזכר לזה.